תשאלו שאלה, מה היה בכלל גלגול הקודם שלו? הרי מה למדנו? שבני דור המבול, מה היה המשיכה שלהם? מין ושאינו מינו. והם עשו את זה נגד השכל, ונגד ההיגיון, ונגד היצר. כי ידעו את ריבונם והתכוונו למרוד בו. המטרה שלהם היה, ידעו כוחות העליונים, והמטרה שלהם היה עם שכל אחר. לא שכל של תשוקה לגבר אל גבר, אלא המטרה שלהם היה לשנות את מאזן הכוחות העליונים, ולהעביר את האורות העליונים של גבר זכי לאישה נקבית וכו'. היה להם פסיכולוגיה של משהו, לא על עצם על המעשה, אלא על הדבר שמבעד למעשה. הם חטאו ברצון. כותב רבנו האריז"ל, נשמות דור המבול ודור הפלגה, חוזרים להתקן בדורו שלפני ביאת משיח. עכשיו אותם נשמות שהיו שם הומואים ולסבואים והקהילה, לעתיד הקהילה הזאת, חוזרת שוב עכשיו בגלגול העולם הזה, ועכשיו בגלגול של העולם הזה, אין לו הסבר, זה נגד ההיגיון ונגד השכל. נכון, זה נגד ההיגיון. כי גבר צריך להימשך לאישה, ואישה לגבר, אפילו ביצר הרע. וכיוון ששם חטאתם, ושם האידיאולוגיה לא הייתה לחטא, אלא האידיאולוגיה הייתה כדי לשבש את הכוחות והדרים העליוניים, אבל עשיתם ברצון במרידה, והחטא היה, וחזרתם עכשיו שוב לעולם הזה להתקן. תזכו, תתקנו. לא תזכו, רק המצב הולך ומסתבך. ועכשיו אנחנו הולכים רבותיי לאור הספק. והקדוש ברוך הוא רוצה לזכור עוד נקודה, נתן לאנשים האלה את הניסיון בעל כורחם, הוא נולד בצורה כזאת, עם יצר ודחף נגד השכל ונגד הכל ונגד הזה, אבל צריך לזכור מצד שני שהקדוש ברוך הוא לא נותן ניסיון לאדם, אלא אם כן גם נותן לו את הכוחות איך להתמודד איתם. אין דבר כזה מהשמיים שייתן לך דבר, ניסיון לא ייתן לך את הכוח והמשקל לעמוד כנגד זה. ומה שאמרתי לפניכם רבותיי, שהכל הוא בסוד הגלגול, לפנינו שרשרת מאמרי זוהר, ועל הכל הפלא פלאים שיש בדבר. הקהילה הזאת קוראה לעצמה הקהילה הלהט"בי. מה זה להט"ב? אמרנו ראשי תיבות, ככה הם קוראים לעצמם. לסביות, הומואים, טרנסג'נדרים, אלה שעושים ניתוח לשינוי המין, ובסוף גם קראו לעצמם ביסקסואלים. אלה שהם דו-מיניים, גם זה וגם זה. למעשה בהלכה, זה שהוא גם זה וגם זה נכלל בשניים הראשונים. יבוא הזוהר הקדוש ויגיד, כל אלו שנולדים בצורה של להט"בים, כולם בסוד להט החרב המתהפכת. מה זה להט? ראשי תיבות. לסביות, הומואים, טרנסג'נדרים. והביסקסואלים שהם דו-מיניים נכללים בשניהם. תקרא את זה עכשיו בפנים. וכולם באו בסוד הגלגול, ואת זה כותב רבי שמעון לפני 2000 שנה. נוק בית לזכר של הסטרא אחא יש נקבה ובת זוג. להתקריית שנקראת להט החרב המתהפכת, והיא למד המרשעת שנקראת להט. לכל גלגולים דנשמתין במתהפכין, שכל הגלגולים של הנשמות הרשעים אל אדם מתהפכים על ידי להט. מה זה להט? רצה לומר נשמת רשע מתהפכת בגלגול מצורה לצורה. לזמנין דוכרה לנוקבה, נוקבה לדוכרה. וכך מתהפכת ומתגלגלת נשמת זכר בנקבה, ולפעמים נשמת נקבה בנשמת זכר. ואמר, כימן דאלים גבר, מישהו גיבור יותר ומנצח ומפרשקה, דאלים נוקבה על דוכרה בגלגולה דילה, כשנשמת הנקבה מתגברת על נשמת הזכר כשהיא בגלגול בגוף זכר, לית לדיקנז, אין לו זקן, הוא נולד מתולדה, פתאום עם סימנים, לפעמים סריס, לפעמים איילונית, לפעמים זה, אין לו זקן, עקר הוא והוא סריס ואינו ראוי להוליד. עובדוי כבעירה, מעשיו כבהמה שמתהווה למשכב זכר. תועבה יהיו בדרך כלל, כל אלו הם חלקים. כל אלו שהולכים גבר עם גבר, אלה חלקים. מה קרה? אין לו זקן, נולד דווקא עם אמביציות כאלה, עם דחפים כאלה. מה קרה? עובדוי כבעירה, מעשיו כבהמה שמתהווה למשכב זכר. תועבה יהיו, לכן הוא נקרא תועבה, כמו שכתוב ואת זכר לא תשכב משכבי אישה תועבה היא. למה? זה בסוד דעת החרב המתהפכת. חוזר על אותו גלגול. עכשיו יביא לך הזוהר סדרת מאמרים שבו תראה את הגלגולים ואיך הכל מידה כנגד מידה. דניאל דהסתמר מאי, דניאל שנשמר מלאכול בשר וחלב. כדרמי הוא יתה לגובה דערבת הישתלים בצולמה דמראה. כשהשליחו אותו לגובה הריות היה נשלם בצלם אלוהים, לשנה לצולמה אחר לא נשתנה צלמו הקדוש לצלם אחר. ועל זה דחלו אריאבתא מיני ולחבלו, על כן תראו האריות ממנו
ולא חיבלו. דניאל אכל כשר, דניאל בגוב האריות, אכל זרעונים, אכל כשר, לכן אפילו כשהיה בגוב האריות, אף אחד לא פגע בו. לעומת זאת נבוכדנצר הרשע, שאכל טרף והלך במשכב זכור, מה קרה לו? והוא רשע בשעתה דמלכותה התעדה מיני, וזה הרשע נבוכדנצר. בשעה שמלכותו הוסרה ממנו כתוב בו ועם חיבת ברע בת מדורי, שאם חיות השדה היה מדורו, עדת צולמה דאנפוי מיני שר צלם פניו ממנו, ומהוא יום עלה התחזת צולמה דברנש. מיום ההוא לא היה נראה צלמו וצורתו כצורת אדם, וכל בעירה דעתי התחזת צולמה דזינה ונוחבה. כל בהמה שבאה נראתה לצורתו כצורת בהמה של מינה, לא כזכר אלא כנקבה שלה. וכל הבהמות באו עליו. אבו עטיין עלי כולו, כל הבהמות באו עליו, וכמה זמנין אבו אכלין לחבת ברא. כמה פעמים רצו חיות השדה לאכול אותו ולטרוף אותו, חוץ ממה שהוא שוכבים איתו, הבהמות בכוח, גם רצו לטרוף אותו. ברדי התגזר רעיון שעלה, אלא שנגזר עליו זה עונש שחיות יבואו עליו, לכן נשאר בחיים. שאלה למה נבוכדנצר באו עליו החיות? הטעם שנענש בגין דכתיב נבוכדנצר והוא במלכים מתקלס. פירוש שהיה מתקלס ומלעיג במלכים במה שהיה מענה אותם במשכב זכר, בגין כך כולה התקלסו בכל האוזינה, בשביל זה כל החיות היו מתקלסות בו במשכב זכר. זאת אומרת, יש אדם, רחמנא ליצלן, שבעל כוחו יש לו דחפים, ובעל כוחו זה לא מגיע סתם להיות אחד כזה, אלא בעקבות שהוא עשה פעם משהו, והוא עשה מרצון. נבוכדנצר עשה מרצון ששכב עם מלכים זכרים לפני כן. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא עכשיו? בעל כוחו מביא אותו לסיטואציה ולמצב שבהמות שוכבים איתו בעל כוחו. מה הוראת על הדעת? מי שבגלגול הקודם עשה דבר מרצון, חוזר עכשיו לפה וידיו כבולות, ועושים איתו מעשה חריג שלא ברצון, או שיש לו משיכה שלא ברצון. בעניין כלבא שבוע חמיב של רבי עקיבא, ותראה עוד דברים נסתרות, כותב רבנו אריזל בשער הגלגולים. עד כאן למדתי אתכם זוהר, עכשיו אני עובר לשער הגלגולים, שתי מאמרים, מה כותב רבנו אריזל. עניין כלבא שבוע חמיב של רבי עקיבא. יען כלבא שבוע בהיותו בגלגול הקודם בצדקיהו המלך. כלבא שבוע, צדקיהו היה קרוב להיות לפני נבוכדנצר הרשע, נרבע כנקבה. מה עשה נבוכדנצר לצדקיהו? רבע אותו כנקבה, בא עליו במשכב זכור. עכשיו אותו צדקיהו מגיע בגלגול של כלבא שבוע, לכן אחר כך כלבא שבוע בא בגלגול אישה אחת שהייתה מרבנתא דאביי, פירוש שגידלה את אביי שהיה יתום, ועליה אמרו בתלמוד, אמר אביי אמרה לי אם. זאת אומרת, יש מציאות לפעמים שאותו בן אדם לא מגיע לעולם הזה עם משיכה מינית אחרת, אלא בכלל עם זהות מינית אחרת. אדם שלפני כן היה גבר ונשכב, כי הרי בבעילה של משכב זכור נענשים גם השוכב וגם הנשכב. אותו אחד היה צדקיהו המלך לפני נבוכדנצר בתור נשכב. עכשיו הוא חוזר בעולם הזה, אבל זה היה בעל כוחו. הוא היה צריך עכשיו להיוולד בצורה של הומו, בצורה אחרת שבצורה כזאת. אומר הקדוש ברוך הוא, היות וזה היה בעל כוחך, אתה, נבוכדנצר עשה בך מה שרצה, ידיך היו כבולות, אז לכן לא מגיע לך להיוולד עם תאוות של הומו כרגע ולהתמודד עם זה, אבל אני אביא אותך עם מצב של אישה. במקום גבר, תרד לעולם הזה עכשיו מצב של אישה, ואתה בתור מצב של אישה, יהיה לך תשוקה כרגע הפוכה מהמצב שיש לך לפני כן. רגע אחד. אחת שיבוא עכשיו כאן בגלגול של אישה, אז מה? תגיד יותר טוב, העולם היום שייך לנשים. אז לפני כן אני נשכבתי ושכבו איתי בתור גבר, עכשיו מחזירים אותי לעולם כי זה היה בעל כוחי, אני לא חוזר בתור גבר אלא בתור אישה. אני אדגישו, גבר ששכב עם גבר ברצון חוזר בגלגול בתור גבר עם נטייה של הומו, והקושי שלו להתמודדות זה התשובה שלו. אותו הדבר אישה שהייתה לסבית חוזר לשם נטייה כזאת, וההתמודדות שלה זה נקודה. אבל גבר ששכב שלא ברצון, הוא היה הנשכב שלא ברצון, אנסו אותו ולא חזר בתשובה, כי הוא חייב לחזור בתשובה. למה חייב לחזור בתשובה? היות ואיסור תורה זה בין על הרובע בין על הנרבע, אז גם אם הוא היה נאנס היה צריך לחזור בתשובה. אם לא חזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא לא מביא אותו בעולם הזה בתור הומו, כי אחרי הכל הוא מרחם עליו. אותו אחד היה לפני כן אנוס,
אז בתור הומו אני לא אביא אותו, אבל אני אביא אותו בדרגה עכשיו, במקום זכר אני אביא אותו אישה. תשאל את עצמך שאלה, זאת יותר טוב, העולם היום שהלך לנשים, מה הבעיה? הוא לא עובד, לא כלום, הכל הבעל מביא כרטיס אשראי, הכל, מה הבעיה שלך? עבור רבנו אריזל ויגיד, תשמע, הוא בבעיית חיים קשה מאוד כרגע, כי גבר שחזר בעולם הזה בתור אישה, קשה לו להביא ילדים בכלל. גם דע כי לפעמים, וזה עכשיו הסיפור של איילונית וכדומה, או שדוחה את בעלה, הוא לא רוצה, הוא הרי גבר שהוא מתחתן בתור אישה, בעלה מגיע אליה, היא לא מרגישה משיכה מינית, בכלל במיטה, לא יודעת מה, היא אישה עם כל האיברים, עם כל תפורות, עם הכל והכל והכל, וגם הולידה ילדים, והביאה ילדים, ולפעמים קשה לה להביא לפעמים זה, אבל כי היא גלגול של גבר, לכן היא לא מרגישה זיקה כרגע להתחבר איתו. גם דע כי לפעמים מתגלגל נשמת האיש בגוף נקבה לסיבת איזה עוון, כמו משכב זכור, ואמרנו הוא נשכב, והנה הנקבה הזאת שהיא גלגול נשמת זכר אינה יכולה לקבל הריון ולהתעבר. הנה האישה הזאת צריכה זכות גדול שתוכל להתעבר ולהוליד, אין לה מציאות אחר, זולתי שתתעבר בה איזה נשמת אישה נקבה אחרת, היא צריכה להתגלגל מחמת עצמה, ועכשיו נכנסת תחילה בזו האישה בסוד העיבור, וכן בכוח שתוכל תוכל לקבל הריון תלד. זאת אומרת, מי שהיה גבר ובא לעולם הזה בצורה של אישה, והוא מתחתן כרגע בצורה של אישה, הוא לא יכול להתעבר, אלא אם כן ייכנס בו דיבוק מחיים, שזה נקרא עיבור, ואז בכוח אותו דיבוק, כמו שלמדנו פעם שיעור שלם שנקרא סוד הבנים, אם אני לא טועה או משהו כזה, למדנו שיעור כזה, מהו הסוד? שאז באמת יתעבר בנשמת נקבה, ואז תוכל להוליד. אבל היא תוכל להוליד רק בת. למה? מכיוון שזאת שהתעברה ונתנה לה את הכוח, היא אישה, נכון? אמנם אי אפשר לה ללדת בנים זכרים, אפילו בעזר האישה אחרת שנכנסה בה בסוד העיבור, לפי שהכתוב אומר אישה כי תזריע וילדה זכר. פירוש היא מאישה ומזריעה תחילה זו לזכר, אבל כאן האישה היא זכר כבעלה, וגם זאת שהתעברה בה היא גם נקבה, אינה יכולה ללד זכרים על הנקבות. אז זה שבא לעולם הזה בצורת נשכב ולא שוכב, בצורת אישה פעם ולא בצורת גבר, קודם כל אין לו משיכה בכלל, ובית כל גם כשיש לו משיכה אז כבר יכול להביא רק בנות ולא בנים. אומר רבי חיים ויטל, בוא אני אסביר לך את השלב הבא. בעניין אשתי אמר לי מורי ז"ל כי אשתי חנה היא גלגול כלבה סבוע חמיב של רבי עקיבא. רבי חיים ויטל כותב עכשיו על עצמו, אתה יודע, אשתי חנה היא גלגול כלבה סבוע. ומי היה כלבה סבוע לפני כן? זה שנבעל אצל צדקיהו, אז בעל כוחו גם מבואר מסרת דוחות, ויען כי כלבה סבוע בהיותו בגלגול הקודם בצדקיהו המלך, וצדקיהו היה קרוב להיות לפני נבוכדנצר הרשע נרבע כנקבה, לכן אחר כך כלבה סבוע בא בגלגול אישה אחת שהייתה מרבנטה דאביי, ואחר כך התגלגלה אותה אישה שהייתה מטפלת, האומנת של אביי, באשתי חנה. יען כי אשתי, אומר רבי חיים ויטל, היא גלגול זכר של נשמת כלבה סבוע, לכן אי אפשר להיות לי ממנה בנים זכרים אלא נקבות, ואפילו נקבות לא תלד לפי שהיא זכר, אלא אם כן תצטרף נשמת נקבה אחרת עמה שתתעבר בה ותסייע עליו תוכל ללד נקבה. למסקנה יש 3 אופנים שאפשר לאישה זו לחזור וללדת פעם אחרת. או אפשרות ראשונה שתמות הבת הראשונה ותחזור הנשמה הנקבה להתעבר באישה, זאת אומרת מי שהיא הייתה נרבעת, שוב היה מישהי ששכבו איתו בתור גבר, והוא עכשיו חוזר בגלגול לתקן את זה, עכשיו הוא גבר שחזר בגלגול של אישה לעולם הזה. אחד כזה הוא גבר, לכן לא יכול להביא ילדים, אז אחד כזה יכול להביא ילדים באחד משלושת האופציות, או שיכנס בו עיבור אמרנו, כן, בעולם הזה, או ואז הוא הוליד רק בת, או שהבת שהוא הוליד, הבת הזאת תמות רחמנא ליצלן ואז יוכל להוליד בת חדשה, או שיש לנו אפשרות שלישית נקרא בפנים. למסקנה יש 3 אופנים שאפשר לאישה זו לחזור וללד פעם אחרת. א', שתמות הבת הראשונה ותחזור הנשמה הנקבה להתעבר באישה. ב', שתבוא נפש נקבה אחרת להתעבר באישה הזו לסייע לה לילד, זה דיבוק נוסף. ג', עיבור נוסף. ג', שבעת לידתה לא תיכנס נשמת נקבה בוולד אליה, בוא נשמה אחרת תיכנס בוולד ואפשר שיהיה הוולד הזכר. וכשמת הנקבה תישאר באישה לסייע לילד בת אחרת. על זה אני הקדשתי בעבר שיעור שלם, שעד כמה שאני זוכר נקרא סוד הבנים, אם אני לא טועה, בכל אופן לא ייכנס לזה כרגע. אבל מה שכן אנחנו הגענו כרגע למסקנה, אל תבוא ותגיד נולדתי משיכות כאלה, נולדתי מצב כזה, מה אתה רוצה מהחיים שלי, מה אתה רוצה מזה? נכון נולדת עם משיכות כאלה, מסכים איתך,
אבל אתה יודע למה נולדת עם משיכות כרגע באונס? בגלל שבגלגול הקודם עשית את זה ברצון. ונשמות דור המדבר ודור הפלגה חוזרים כרגע חזרה, בין אם אתה גבר שבעלת אז ברצון בתור הומו, עכשיו החזירו אותך בצורה כזאת, יש לך נטיות, בין אם היית נרבע, רחמנא ליצלן, והחזירו אותך כרגע בתור אישה, זה גם יכולה להיות אישה שיש לה נטיות של לסבית וכדומה, רחמנא ליצלן, או אישה רחמנא ליצלן שנמצאת עם בעלה ולא מרגישה בכלל שום קרבה וכו'. וזה התיקון, תדעו להתמודד עם מה שקיים, ותיקחו נתונים ולהבין שאל תנסו להתחכם, אלא עליכם לקבל דין שמיים באהבה, וכמו שהאדם נולד עם טבע של גנב, ועם טבע של רוצח, ועם טבע ועם טבע ועם טבע, כל אחד נולד עם טבע אחר, כמו שכולם צריכים להילחם בכל הטבעים, צריכים לדעת להילחם גם אדם שנולד עם נטיות כאלה, כי זה התיקון של הגלגול שלך.